שלום לכם. היום כל גוף תקשורת שמכבד את עצמו מחזיק כאן במשכן הכנסת צוות צילום מיוחד. הוועדות מתועדות, המליאה מתועדת, אבל לא תמיד זה היה כך. פעם, עוד לפני הקמת הטלוויזיה הישראלית, הסתובבה כאן רק מצלמה אחת, המצלמה של יוסף תמיר. שלום לך, חבר הכנסת לשעבר יוסף תמיר. שלום לך, דס. אז איך השגת את המצלמה הזו? ב-1964 התקיימה בטוקיו האולימפיאדה העולמית, ובה בעת יצאה לאוויר העולם המצלמה של הפילים הקטן. 8 מילימטר, 5 רגעים צריך להחליף כל סרט, וקניתי את המצלמה הזאת, והיא שירתה אותי בכנסת ומחוץ לה למעלה מ-20 שנה. צילמתי את הכנסת כאחד מחבריה, והיו כאלה 800, אבל את המצלמה החזיק רק איש אחד, אני. הנה בניין הכנסת הישנה, בית פרומין, סוף אוגוסט 1966, חברי הכנסת מתכנסים לישיבה האחרונה, לפני שיעזבו את הבית הזה. חברי הכנסת היו מכונסים כבר כולם בתוך הבניין, אני נשארתי בחוץ, ברחוב, צפיתי בבאים אל הבית. היום האחרון לכנסת בבניין שהיה בלב ליבה של ירושלים, יצחק גולן, שופמן, נוחי, אלוני, יוסף ספיר, חברים אחרים. לוי אשכול, ראש הממשלה, השר חיים שפירא, משה חיים שפירא, שר המשפטים, השר בחור שטרית, שר המשטרה, מנחם בגין, ראש חירות, יושב ראש גחל, פולה בן גוריון, דוד בן גוריון, נכנסים לבית. והנה מוזמנים נבחרי הציבור לטקס החגיגי לחנוך את המשכן החדש של כנסת ישראל. ממשפחת רוטשילד, הנדבנים שנתרמו את הכסף לבניין הכנסת. הלורד רוטשילד. עכשיו הגיע גם נשיא המדינה שזר. ולוי אשכול נושא את נאום הפתיחה, וקדיש לוז מזמין את שזר לשאת את הברכה הנשיאותית. הסרט נגזר על ידי הלוי רוטשילד. המזוזה הוצבה בבניין, וזה מראה שער פולומבו. אתה לקחת את המצלמה כמעט לכל מקום, כמעט לכל סיור של הוועדות. כמה זה היה מוזר לחברי הכנסת שאתה מצלם אותם בעצם? הם היו מאוד אדיבים, ונדמה לי שכל חבר כנסת ראה לנכון להצטלם. וכל פעילות שיזמתי סביב המצלמה, החברים גילו עניין רב, באו לו באירועים, והצלמו, ונשאר לנו דוקומנט היסטורי יחיד במינו של כנסת ישראל. עשיתי את זה בזמן שהכנסת עזבה את רחוב קרן היסוד, את הבניין של פרומין, וביקשתי חברי ועדת הפנים לבוא להצטלם, אפילו כולם, אפילו גם לא חברי ועדת הפנים. הנה מנחם בגין, צבי סימרמן, יוסף ספיר ואנוכי. ותמיר צילם וצילם, כך נראית שועפאט בצפון ירושלים ימים ספורים לאחר הכיבוש הישראלי, על בתי התושבים עדיין מתנוססים דגלים לבנים המעידים על כניעה.
כך האוניברסיטה העברית על פסגת הר הצופים. המשוריין שהיה מוביל בזמנים קבועים את המשמרת מהעיר ירושלים אל הר הצופים. כך העיר העתיקה. הכניסה בתוך העיר דרך המקום שבו פרצו החיילים את ההתנגדות הערבית והכניעו אותה. מגדל דוד והר הבית שמעתה יהיה בידינו. העיר הייתה מוצפת באנשים צמאים לראות מה קורה בה. אנחנו בתוך שטח הר הבית, בתוך המסגד כמקובל, שטיחים ותולו. וכך נראה קבר רחל וכך חברון. שיירות שיירות של פליטים ערבים עוזבים את ירושלים ועוברים לירדן, והכל בתיעוד עצמי. זהו גשר ירדן שפוצץ בעת הקרבות, ואנחנו הגשנו לראות את הנהר ואת הגשר. אלה הפליטים שחיכו להסעה אל ירדן. תמיר ממשיך לצלם ביריחו. זה מחנה הפליטים הגדול של מלחמת העצמאות, מתקופת מלחמת העצמאות. גם הוא ננפש כולו. וברמת הגולן, בסיורים משפחתיים, ולא פחות מכך, בסיורים של ועדות הכנסת. פעילויות של ועדות הכנסת שהייתי חבר בהן, ועדת הפנים, ועדת איכות הסביבה, ועדת חוץ וביטחון, ועדת הכלכלה, סיורים בימי מלחמת ששת הימים ואחריהם, ובעיקר מירושלים, מראה ירושלים מיד אחרי שנכנסו החיילים שלנו אל הכותל המערבי. חברי ועדת הפנים עורכים ביקור באזור הכותל המערבי שפונה מבניינים ושטח הרחבה הורחב בצורה בלתי רגילה. השנה 1967, מיד אחרי מלחמת ששת הימים, שחרור ירושלים. הנה התמונות מאותם ימים ראשונים. מרצפים את השטח המוגדל והפנוי. עבודת הבנייה נמשכו תקופה די ארוכה עד שהעיצוב של אזור הכותל כולו כפי שהוא עכשיו. חבר הכנסת ורפתיק שחור, אנשי משרד הפנים, פקידי משרד הפנים, הנה המצב לאחר שנהרסו כל המבנים שחסמו את הדרך לכותל ולהרחבת השטח של פניו. אנחנו מבקרים עכשיו בירושלים ביישוב היהודי, ברובע היהודי. החלו כבר ניצני השיקום של הרובע הרוס עד היסוד כמעט. אנחנו הקמנו אז בכנסת ועדה מיוחדת לעקוב אחרי פעולות השיקום. בית הכנסת החורבה המפורסם שננטש בזמנו. יוסף תמיר, מחוקק נמרץ, לא הפנה עורף למקצועו הראשון כעיתונאי, והמשיך לתעד את פעילות הכנסת, בתוך המשכן ומחוצה לו. ציור החברים, חברי הוועדה מהכנסת,
ביניהם חבר הכנסת ישראל ישעיהו, חזן, מרדכי, שחור, רבים אחרים. והנה כאן משמאל, האלוף עוזי נרקיס. מסיירים באזור מעיינות הנפט של מצרים בבורדס. שנתיים אחרי הניצחון המרשים של ישראל על אויבותיה, היא מוזמנת לביקור טעון. המדינה הצעירה נדרשת להחליט האם להיענות ולבקר בבית הנבחרים הגרמני. 25 שנים בלבד אחרי זוועות השואה, הטרגדיה היהודית הגדולה בהיסטוריה, מבקרת כאן משלחת מישראל. למורת רוחו של חבר הכנסת מנחם בגין שניסה למנוע את הנסיעה, מחליט תמיר שהוא מבקר במדינה הגרמנית כמנצח. הנה אנחנו מתקרבים לחומת ברלין. ואני נשלחתי מטעם סיעת גחל, אבל השלוחה הליברלית. בגין התנגד לי שליחותי וניסה להשפיע עליי לא לצאת לגרמניה. אמרתי לו, אנחנו חופשים לעשות זאת בהתאם לסכם בינינו לבין תנועת החירות, שבנושא גרמניה ונושא השטחים אנחנו חופשים לעשות כאוות נפשנו. במלאת 25 שנים למדינת ישראל, כך נראינו. מצעד צבאי רב רושם, מטס מפואר ובו הכתובת כף ה', 400 מטוסים לקחו בו חלק, ושלל מרשים ממלחמת ששת הימים. כשתמיר צילם את המצעד הצבאי הזה, הוא כמובן לא ידע את מה שיקרה בעוד כמה חודשים, ולמעשה הוא תיעד את המצעד הצבאי האחרון. גולדה מאיר תופסת את מקומה עם משה דיין ועם מפקדי הצבא האחרים. כאן נראים מנהיגי המדינה, ראש הממשלה גולדה מאיר, שר הביטחון משה דיין ואלוף פיקוד המרכז רחבעם זאבי. אלה שבעוד חודשים ספורים יעמדו בפני ועדת חקירה על השעננות הישראלית שהביאה לכישלון מלחמת יום הכיפורים. והנה מגיע כרגיל הנשיא. המצלמה הזאת הביאה אותי לצילומים יחידים במינם במשך השנים. היא הייתה עד מועד פעילתי בכנסת ב-1981, שפרשתי ממנה, משום שהתנגדתי להתנחלויות. היחידי בתוך הליברלים שהחליט לפרוש בגלל הסיבה הפשוטה הזאת. והפילמים האלה היום מהווים לפי דעתי, אני יודע דעתי, תעודה היסטורית ממדרגה ראשונה.
ראיתי את הפילמים, מחליף כל חמישה רגעים, שולח אותם לפיתוח בבלגיה, מחזירים אותם חזרה, מחבר אותם, מוסיף להם קול, עבודת פרח. במהלך כהונתו בכנסת נשלח תמיר גם במשלחות לחוץ לארץ. המצלמה כמובן יחד איתו. כאן באמצע שנות ה-70 מתארחים חברי הכנסת כאורחי חיל האוויר האמריקני. היינו אורחי חיל האוויר באומאה, וראינו כמה מנפלאות החיל שמתחת לאדמה. ישעיהו, אנקוריון, מנחם בגין, בן אהרון, אנוכי, אייקה גרוסמן המנוחה, היינו בניין החללית הראשונה שתטוס ותחזור ליבשת, קולומביה. הנה אנחנו על אחד המבנים, נעמי, מנחם בגין. כאן מתארחת משלחת חברי הכנסת אצל הקונגרס האמריקני, מבקרים בבית הלבן. ביקור משלחת הכנסת כאורחי קונגרס של ארצות הברית, המשלחת הראשונה שהוזמנה, והיחידה עד עכשיו שהוזמנה רשמית, מטעם הכנסת להיות אורחים של שני בתי המחוקקים של ארצות הברית, ואנחנו בפתח הבית הלבן אחרי סיור בו ואחרי ישיבה משותפת עם נשיא ארצות הברית פורד וכמה מראשי ממשלתו. בעידן אחר בו לא התלוו מצלמות טלוויזיה וגדודי עיתונאים לכל סיור, הצילומים של תמיר הם אוצר של ממש. כך התנהלו סיורי ועדות הכנסת, כך נראתה ישראל הצעירה. הנה שלמה הלל, יושב ראש הכנסת לשעבר. כאן חברי הכנסת משה ארנס ולצידו פסח גרופר. והסופר שמיר, אנחנו עורכי הצבא במדבר. זמן קצר לפני השינויים שחלו והיציאה ממנו, מדבר סיני. צנזורה למשל? לא. מעולם לא אמרו לך את הסיור הזה של ועדת החוץ והביטחון בדרום לבנון אנחנו מבקשים שלא תצלם? לא. לא. אף לא פעם אחת. דן שומרון, מפקד פיקוד הדרום, מציג בפני חברי הכנסת את השטח של מדבר סיני, שעוד מעט נוותר עליו. הנה הרמלוף מסביר לחברים את הנעשה בשטח ומה שצפוי עם הפינוי. אנחנו
תמיר ממשיך לצלם, וכך נראה דרום לבנון לפני שהפכה לזירת קרב ממושכת וכואבת בהיסטוריה הישראלית. אנחנו מבקרים בתוך שטח הלבנון. אבא אבן. יצחק נבון, יצחק שמיר. הנה חבר הכנסת שמעון פרס, והנה יגאל אלון. נעיר צור, מרחב של קו אווירי כמה קילומטרים. הנה ביקת הליטני. שאמרנו, סיפורו של חבר הכנסת לשעבר תמיר הוא סיפורה של מדינת ישראל, רק שהוא השכיל לתעד את מה שאחרים חיו, המציאות הישראלית דרך עדשת המצלמה של הצלם החובב יוסף תמיר. התמונות האלה הן בעצם חלק בלתי נפרד מההיסטוריה של המדינה הצעירה ישראל. מסמך תיעודי של הכישלונות, הניצחונות, המלחמות והקשיים. פיסת היסטוריה.